נדורים דף ג' השיעור מתחיל בעזרת השם שורה שלישית ואי בו יסיימה. בשיעור הקודם הגימורה התקשתה בלושן המשנה. המשנה פותחת כל כינוי נדורים כנדורים. ולמעשה את הדוגמאות של הכינויים נלמד רק במשנה בדף י'. כאן למשנתנו המשנה ממשיכה לפרט דוגמאות של יודס נדורים. אז נכון שחיסור המחסר צריך להוסיף מילים במשנה שיודס נדורים כנדורים. אבל הגימורה הבינה שחיסור המחסר לא שייך בתחילה דברי המשנה. אז אם כן, איכן מוסיפים זאת? אחרי כינויים, כל כינוי נדורים כנדורים, ויודס נדורים כנדורים. אז למה התנא לא מתחיל לפרט את הכינויים לפני הנדורים כמו שהוא פתח בכינויים? אז הגמרא תרצה שלמעשה רואים בש"ס, הגמרא הביאה כמה דוגמאות לכך, שיש משניות שהתנא פותח מפרש במה שהוא פתח, ויש משניות שהתנא מפרט במה שהוא סיים. והקפידה בזה, כמו שהר"ן מסביר, שהתנא בכוונה נקט לפעמים כך, לפעמים כך, כדי להראות שם בזה קפידה. והיא בו יסיימה. עוד דרך, באמת בדרך כלל אין קפידה, כמו שרואים המשניות שהבאנו בשיעור הקודם. אבל כאן עם משנתנו בדווקא הוא התחיל לפרט יודס. למה? איידה דאסיון מדרושה. כיוון שזה לא דבר מפורש בתורה, זה נמד מדרשה כמו שהגמרא תביא עוד מעט, אז זה חביב בינה התנא מפרש להון ברישה, הוא פירש אותם תחילה. שואלת הגמרא, אם כך, שיפתח בהם, ולפתח עדיין ברישה שיפתח ביודס, כיוון שזה נמד מדרושה? עונה הגמורה, מי יפתח פוסר בכינוי אינדוי רייסה ברישה? אומר הר"ן שכדרך התנא להתחיל בדברים הידועים והפשוטים. ועוד המפרש יודויס, בפירוט הוא מתחיל עם יודויס, כיוון דאסה למדרושה איזה חביב בעיניו. אומרת הגמורה, כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, יש מחלוקס לאלון רבי יוחנן וריש לוקיש, מה המקור של כינויים? או נכלמן דומה כינויים לא שנוך רימיין. אז זה ברור, זה דבר שנלמד מסבורה, זה ברור שאפשר לנדור בכל לשון שהיא, ולכן זה דבר שהוא פשוט, ולכן מתחילים איתו. אלא מנדאומה, לושן שבודו להם חכומים ליה סנוידר בוי, כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, כיוון שאם יאמרו קורבן, אז יאמרו את לושן הפסוק, יאמר דבר הזה אסור אולי כקורבן להשם, לפעמים הוא יהפוך ויאמר להשם קורבן, ואחרי שיאמר להשם הוא יתחרט, ונמצא שהוא הוציא שם שמיים בבטולה, ולכן הם תקנו את הכינויים. אז נכון אומר הר"ן, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, שוודאי שגם למנדאומה זה הכינויים המדויי רייסה. אבל בכל זאת, הם לא פשוטים יותר מיודויס, גם לזה צריך שחכום יפרשו לנו, יתקנו לנו את הלשון הסעילה. מה איקה למימר? אז מה אתה אומר שהוא פתח ביודויס, כיוון שזה מחודש? גם כינויים זה דבר מחודש שחכום תקנו? עונה הגימורה, באמת לפי מנדאומה זה, בהכרח צריך לומר, לא כמו הנחה שהנחנו, שלא מחסרים את דברי המשנה בתחילת דבריה. מי קטונה יודויס, וכי מפורש במשנה יודס נורם כנדורים, ולאו חיסור יקום מחסרס לו, אתה מחסיר מילים במשנה. אם כך, אגדים, אגדינם ותני, תשנה במשנה את היודס לפני זה, התנא פותח יודס קודם. איך התנא כותב? כל יודס נדורים כנדורים. החלק הזה, זה חיסור המחסר, צריך להוסיף זאת. וכל כינוי נדורים כנדורים. ואילו אין יודויס, רואים על החווי רואים. התנא מתחיל לפרט במה שהוא פתח. ואילו אין כינויים במשנה בדפיות, קוינום, קוינוך, קוינוס. דהיינו, לפי האיבו יסי מהזה, אז באמת, כאן משתתנו יש קפידה במה שהתחילו לפרט. רק לפי המנדא אומר, שכינויים זה לשוינס עקום, אז התנא מתחיל לפרט יודויס, כיוון שיודויס נלמד מדרושה, אז זה חביב בעיניו להתחיל לפרט זאת, זה מחודש יותר. לפי המנדא אומר, שכינויים זה לושן שבודו להם חכומים, אז באמת התנא התחיל עם יודויס, כיוון שזה מפורש יותר בתוירה, זה דבר שמפורש בדרושה, מה שאין כן כינויים זה לשון שבודו חכומים, ולכן הוא גם התחיל לפרט אותם, כיוון שזה יותר מפורש מאשר כינויים. אומרת עכשיו הגימורה ויודויס, איך הקסימה את הדרושה שמלמדת אותנו את הדין של יודויס. עונה הגימורה כתוב פסוק, איש כי יפלי לינדר נדר נוזיר להזר להשם. ותניה, הכפלות נוזר להזר, באה ללמד אותנו. אז הר"ן אומר שאת ארבעת המילים שלפנינו צריך למחוק. כי כינויים, כמו שאמרנו, זה לא נלמד מהפסוק, זה מסבורה, או תגרונה שתיקנו חכומים, אלא צריך לדלג על, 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 על מילים אלו ולשנות כך. ותניה, נוזר להזר, יודויס, לסויס, יודויס, נזירויס, כנזירוס. נוזר להזר, שגם אם הוא רק פתח ואמר, הוא לא סיים, אז הנזירוס חלה. אין לי אלו בנזירוס, בנדורים סתם נדרי איסור מניין שגם יש בזה יודויס. תלמוד לא אמר, איש כי יפלי לינדר נדר, נוזיר להזר להשם. אז מוזכר כאן פסוק נדר, בהק שמה כי יש נזירוס לנדורים ונדורים לנזירוס. נלמדים ההלכות מזה לזה, מזה לזה. אז קודם כל למדים מה נזירוס עושה ביודויס נזירוס כנזירוס, כמו שלמדנו מנוזר להזר, אף נדורים עושה בהם יודויס נדורים כנדורים.
ועכשיו למדים גם להפך. ומה הנדורים? אדם שעובר על הנדר עובר בבליחל, בליחל שהוא עבר על נדרו, אז עובר על האיסור שביחל, הוא בבלטהחר. אומר הרן, בליחל זה אם אמר קיקר זה אולי ואוכל זאת, אז היא כביחל. אם נדע להביא קורבן, הוא מאחר להביא אותו בסמיקדוש, אחרי גימל רגולים כפי הלוכה, אז עובר על האיסור שבלטהחר. אף נזירוס מעובר על נזירותו עובר בבליחל ובבלטהחר, כמו שהגימור תבהר לאלון. ומה הנדורים? אב מאיפר נדרי ביטוי. ביטוי קטנו, נערו, אז האב מפר, כמו שכתוב בתוירה, הוא בעל מאיפה נדרי אשתוי, אם זה נדרי עינוי נפש, או דבון שבין לבינו, אף נזירוס, האב מאיפה נזירוס ביטו שקיבל על עצמה, הוא בעל מאיפה נזירוס אשתוי. אז זה המקור. שואלת הגימורה, מה יש נגבי נזירוס שיש לך מקור בתורה? דכסיב נוזר להזר. נדור עם נעמי אוקסי בתחילת הפסוק לינדר נדו. אז הנזירוס זה מיותר, כי כתוב הנזירוס. אלו מאי, זה בא למד על נדר עצמו. יש כאן כפלות בנדר עצמו, לינדו נדר, וכי שלא מולי, יש לי כאן כפלות ללמד על יודויס. עונה הגימורי, אי כוסב נדר לינדר, כדי כוסב נוזר להזיר, כדי כאמרס לצורך כי ש. כי הפסוק משנה, כי בדרך כלל נוקטים קודם כל את שם, את הפעולה, ואחר כך את שם העצם. אז גם, אם היו כותבים, להפך מהרגילות, וכותבים נדר לינדו, קודם כל שם העצם, אחר כך את הפעולה, כמו נוזל לעזר, יש כאן שינוי ללימוד. אשתד הקסיב לינדר נדר, קודם את הפעולה ואחר כך את שם העצם, זה יש הרבה פעמים בתורה, דיבר, תורו, כל השם נודם, כך אנשים מדברים בלשון של כפלות, ואין בזה שום איתור. ולכן האיתור דווקא בנוזל לעזר, שם יש שינוי. איש שלמד בתור כל השם נודם, כי נקטו קודם כל את שם העצם ואחר כך את שם הפעולה, ולכן רק שם יש לדרוש, לכן נצרח לי ההקש ללמוד גם על יודויס נדורים כנדורים, ללמוד זאת מנזירוס. אומרת הגמורה זו מחלויקס, ופריקל מציע זה בו מציע, או ניח למד לי איסלי דיברו תורי כלו שם נודו, אפילו שיש לדרוש ללמוד מהכפילות, אני אומר, אל תלמד דיברו תורו, אלו למד לסלי דיברו תורי כלו שם נודו, וכל כפילות באה לדרושה, אי לינדו נדר מי עוביד לי, אומרת הגמורה באמת לשיטתו צריך להפוך את הדרושה. דוריש לי לינדו נדר לסויס יודויס נדורים כנדורים. ולהיפך, כתוב גם בפסוק נזירוס ומאקיש נזירוס לנדורים, שכשם בנדורים יודס נדורים כנדורים, כך גם בנזירוס יודס נזירוס כנזירוס. והכפלות נוזר להזיר, דוריש לי לדרשה אחרת, מלמד שהנזירוס חל על הנזירוס. אומר הרן, כגון דאמר, הרי נינוזר היום, הרי נינוזר היום, דלא אמרין את דליזגלה בשלושים יום, סתם נזירוס 30 יום, יספיק לו 30 יום, לא, אלא צריך למנה שתי נזירוס, דהיינו 60. וזה נלמד מנוזיר להזיר, כשקיבל להיות נזיר, ועדיין יכול לקבל עצמו עוד נזירות. אומרת הגימור למען דומה דיברו תוירו כלושם בנו אודו, ונוזיר להזיר דור ישלס איסיודויס נזירוס כנזירוס, כי נדר לינדו לא מיותר בכלל, אז שהנזירוס חול על הנזירוס מנולי. אומרת הגימור עוני חייסביר לכמן דומה שבאמת אין נזירוס חל על נזירוס, כמו שנראה להלום בדף יותחס, אלו יסביר לכמן דומה נזירוס חול על נזירוס מנולי, איך יהיה לו מקור לכך? אומרת הגימור, יש כאן עוד איתור. נהי מקור ליזר, מי להזיר? אז הרן מסביר באמת שאין כאן איתור, ליזר להזיר זה אותו דבר. אבל למה שינו מתחילת הפסוק לינדו נדר, אז לפי לינדו נדר צריך לכל להיות כתוב ליזר. מי להזיר? יש כאן שתי דרשות. עצם האיתור, עצם הכפלות, ועצם השינוי מליזר להזיר. שם מנותרתי גם את העניין של נזירוס חולה נזירוס, וגם העניין של יודויס נזירוס כנזירוס. אומרת הגימורי, במערוב האמרה בארץ ישראל אמרו כך. איס טענה דמאפיק לילי יודויס מלינדו נדו. יש טענה שהוא סבר שלא אומרים דיברו תורו כלו שם בנודו. ולכן יודויס לומדים מלינדו נדו. ולנזירוס לומדים יודויס מהקש. ואז הפסוק להזיר זה בא למלא אותנו שהנזירוס חול הנזירוס. ואיס טענה שהוא סבר דיברו תורו כלו שם בנודו. ולכן לינדו נדו אין כאן דרשה. וליזר להזיר הוא סובר שזה צריך ללימוד של נזירוס חל הנזירוס, והוא לא סובר שיש כאן שתי לימודים, יש כאן רק לימוד אחד. אז מניין הוא יודע את, יודע את המושג של יודויס. דמאפיק לימין ככל היועצה מפיו יעשה. ככל, אפילו שהוא רק התחיל לדבר, הוא לא סיים את הדיבור, הוא רק התחיל רק יד, אז גם חל הנדר והנזירוס. למעשה הרן מסביר שהטענה האחר, שהוא סובר באמת ש... לא צריך את הפסוק ככל עצם פיו יעשה, כי אפשר ללמוד מלינדו נדר. הוא יסבור שככל עצם פיו יעשה בא ללמד על דרשה אחרת, כמו שנראה לאלון, שנדר שירות המקצוסוי הוא תקולי. אז למעשה יש לנו מקור ליודויס או מלינדו נדר,
ואז למדים משם גם לנזירוס, או מליזו להזיר, ואז למדים משם לנדורים, או מקור אחר לגמרי, בכחול, היוצא מפי ויעשה. או מאמר, מה הזכרנו מקודם בהקש, ומה הנדורים עובר בבלייחל ובלתי אחר, קר גם בנזירוס. מרת הגמור, רבי שלמי בלייחל דנדורים, מה שכחס לו? כגוין דומה, כי קורזו אוי חל, ולא יוכלו, עובר משום ביחל דבורי. אז רבי קיבי ויגע בגין השס מקשר, הזכרנו בשיעור הקודם, שנדר זה דבר של חפצה ולא גברי, אדם לא יכול לנדור לפעולת אכילה. רבי קיבי ויגע מסיים, השם יוי רעיני. יש אמת שגורסים כאן גרסה אחרת בגימור בלשון שנדר, יש כאן בצד, בשביל מקובצס עוד גרסה. הקופונים שייך היסרו של ביחל שהוא עובר על נדרו. אלו בליחל דנזירוס, איך הם השכחס לו? כגימור הבינה שכשם בנדורים, האיסור הוא רק בליחל, כך גם בנזירוס האיסור הוא רק בליחל. איך יתכן שהאיסור רק בליחל? קים דומה הרני נוזיר, אבל לנוזיר. או אכל עם אוכל ענבים, קום לבבל יויך השקטו בתרא, שוס יין, קום לבבל ישתה. אומרת הגימור, אומרת, אין הכוונה שעובר רק על בליחל. הוא אומר רובה, כוונת ההקש לעבור לו בשניים. ברגע שהוא קיבל עצמו נזירוס, משל אוכל ענבים, אז עובר גם על האיסור של בל יויכל, וגם על האיסור של בל יחל דבורי. עד כאן דף ג'.